רבי כותב היום ביום יום שהצמח צדק, האדמו"ר השלישי של חב"ד, מנה שלושה דברים שבזכותם הצליח בשנת תרג בפטרבורג באסיפת הרבנים, ואחד מהם שהוא מנה זה הזכות של 32,000 שעות אשר טרח ויגע בדרושי האדמו"ר הזקן בעל התניא במשך 30 השנים משנת תקס"ד עד תקצ"ד, זה 30 שנה, שבאותם שנים הוא עסק בלהדפיס את תורות של האדמו"ר הזקן. בשנת תרג, אז התפשטה תנועת ההשכלה, ואז הצאר הרוסי עשה אסיפת רבנים כדי לעשות שינויים שונים בדת, ביהדות. להכניס א', זה הרבה על נושא, על כל הרבה נושאים. להכניס הלכות או לשנות את הלכות? לשנות הלכות שונות, וגם להחדיר שילדים בישיבות צריכים ללמוד גם כן כל מיני לימודי חול, עם כל מיני דברים למיניהם, שעל זה הצמח צדק מאוד נלחם. ולמדנו באחד הקטעים שלמדנו, למדנו שהצמח צדק, האסיפה הזו הייתה צריכה להיות חודש, והיא הפכה להיות כמעט חצי, יותר מחצי שנה. למה? כי הצמח צדק היה מתנגד לכל מיני הצעות, והיו רוצים לאיים עליו שבגלל שהוא מתנגד, אז זה הרי משטר רוסי, שיודעים שאצלם המשטר הוא מאוד דמוקרטי, אז הכניסו למעצרי בית של יומיים, שלוש, ולפי הסיכום של המזכיר של הרב, של הצמח צדק, זה היה יותר מ-20 פעמים מעצרי בית, אז חודשיים וחצי בערך הוא היה רק במעצרי בית, וזה עיכב את כל האסיפה בעוד יותר זמן. אבל הוא אומר שכל הזכות, האדמו"ר הצמח צדק עצמו אומר שהזכות היה בזה שהוא שם דגש על הלימוד תורות של האדמו"ר הזקן, איך להביא אותם לקהל, איך להדפיס את זה, איך להביא אותם לקהל. מזה אנחנו צריכים ללמוד, כשאנחנו מקדישים זמן למשהו, מקדישים זמן לנושא מסוים, זה יכול לעזור לנו להצליח, וזה בחיים. בספר המצוות לומדים היום את המצווה הקוף למד, שזה הציווי שנצטווינו להפריש מעשר עני. כשדיברנו על מעשרות, על מצוות מעשר, אז יש מעשר ראשון, שנותנים אותו ללוי, יש מעשר שני שאנחנו מעלים לבית המקדש ושם בעל הבית אוכל את זה, ויש מעשר שלישי שזה מעשר, נקרא מעשר עני, בכל השנה השלישית והשישית, זאת אומרת כל שלוש שנים, אז לך מחזור של שלוש שנים, יש מעשר עני בשנה השלישית מן השמיטה, וגם בשנה השלישית אחרי השלישית, זאת אומרת בשישית. כל שלוש שנים. כל שלוש שנים, כן. אבל הרמב״ם כותב זה בשנה השלישית מהשמיטה, זה הלשון של הרמב״ם. בכל שנה השלישית מן השמיטה, וגם בשלישית אחר השלישית, כלומר השישית. כמו שכתוב בתורה, מקץ שלוש שנים, תוציא את כל מסר תבואותיך. וזה, החובה הזו של המצווה הזו היא רק בארץ ישראל. וגם לומדים היום גם את המצווה קוף צדיק ה', שזה המצווה לא רק מעשר, שזה לעזור לעניים בגידולי הארץ, במעשר מגידולי הארץ, אלא לתת מצוות הצדקה, וזה לחזק את החלשים ולהרחיב להם, ולתת להם מה שיהיה להם יותר נוח
כמו שכתוב, פתוח תפתח ידיך, וחזקת את הגר ותושב וחי עמך, וחי אחיך עמך, וכמו איך שנכנל במצווה הזו גם כן לתת לו די מחזרו, כמו שמוסבר במצווה של צדקה. וגם לומדים את המצווה רייש למד בית, שזו המצווה השלילית, שאסור לנו למנוע את היד שלנו מלתת צדקה לעניים, או לעזור, לעצור מישהו אחר שלתת צדקה, יגיד לא, אל תיתן לו, לא. זה, אז זה, זה המצוות שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה אנחנו בעקדת יצחק, ואתמול דיברנו שעקדת יצחק והסגולה של עקדת יצחק זה כדי בעצם מה זה אחר הדברים האלה. אז אמרנו, אחד הדברים האלה מבוסס על המדרש שיצחק, אחרי הדברים האלה שיצחק אמר בוויכוח שלו עם ישמעאל, אמר לו, הקדוש ברוך, אתה מסרת את נפשך בברית מילה, רק בעבר אחד, ואני מוכן לתת את כל כולי לקדוש ברוך הוא, וזה, אז הקדוש ברוך הוא ניסה, אבל את מי הוא ניסה? את ההורים שניסה את אברהם. אם זה הדיבור על יצחק, למה הדגשה היא על אברהם? הרי הניסיון היה פה ששניים, יש שני שחקנים, יצחק ויש אברהם, אז למה, הקדוש, למה כתוב, חדורים האלה, הוא ניסה את אברהם? נו, אבל הניסיון היה גם ליצחק. יצחק אמר, אם אני, אם הקדוש ברוך הוא ידרוש ממני... אם אברהם לא ינסה את זה, אז זה לא יהיה יצחק. אברהם צריך להיות הראשון, כאילו אברהם... אבל הניסיון הוא גם ליצחק. אז אברהם ניסה, אלוקים ניסה את אברהם ויצחק. אם אנחנו אומרים שיצחק הוא זה שאמר, אם הקדוש ברוך הוא היה בקש ממני להקריב את כל כולי, הייתי עושה את זה, לא רק, לא רק ברית מילה. אז הניסיון הוא ליצחק, לא לאברהם. אבל פה הוא מסבירה חסידות דבר מעניין. הניסיון באמת הוא ניסיון של שניהם. הניסיון של אברהם היה אחד, וההדגשה היא פה באמת הניסיון של אברהם, זה מה שאנחנו רוצים להזכיר יותר. הניסיון של יצחק היה, יצחק יצא לו מזה משהו, הוא הפך לגוף קדוש. יצחק היה כזה שהקדוש ברוך אמר לו עכשיו, אתה אסור לך לצאת מארץ ישראל. היה לו, יצא לו מזה משהו, הוא עצמו התעלל לדרגה. אצל אברהם זה לא היה ככה. אברהם לא התעלה מהניסיון הזה. אמנם הוא גילה, אתה ידעתי כי הרי אלוקים אתה. זה הקדוש ברוך אומר לו, אבל בפיזית, טכנית, הוא לא יצא לו מזה כלום, מה שנקרא בעברית. וזה הנקודה שהתורה עושה לגילנו. כשאנחנו עושים את הניסיון של מסירות נפש, גם אם לא יוצא לנו כלום מזה. כי הרי גם אברהם אבינו עצמו, היה לו ניסיון של להקריב את עצמו. איפה? ברוכזים. הוא כבר נזרק לכבשן האש. ואת זה התורה לא מדברת בכלל. כי פה זה היה ניסיון הרבה יותר עמוק. זה לא רק שאם אני בסדר, אבל בתך הלכיתך זה להפך, זה השני. אבל הניסיון הוא אצלו. יש את הסיפור המפורסם שפעם הלכו שלושה עגלונים בפרשת לך לך ודיברו על פרשת השבוע. אז אחד אומר לשני, גם אם הקדוש ברוך היה בא אליי ואומר לי, קח את בנך את יחידך ועלהו לעולה, גם אני הייתי עושה את זה. מה המיוחד של אברהם אבינו? אז אחד אומר, המיוחד של אברהם אבינו היה בזה שהוא הלך וישכם אברהם בבוקר. הוא רץ לזה, מישהו אחר, אני הייתי עושה את זה, זה היה כדוש ברוך הוא, אין לי ברירה. הייתי עושה את זה בערב, עוד כמה שעות עם הבן שלי. אז אני אומר, לא, הייתי עושה את זה בבוקר, אבל הייתי עושה את זה בשמחה. כל אחד הסביר את המיוחד של אברהם. אצל אברהם כתוב, וישכם אברהם בבוקר. אז מה זה המיוחד של וישכם אברהם בבוקר? זה לא שהוא יקם מוקדם. איך הוא יוכל לישון? לילה לפני זה. בן אדם יודע ללכת לשחוט את הבן שלו, הוא לא ישן לילה לפני זה. כבר עכשיו הוא כבר דואג על זה. הוא אומר ככה, אוקיי, אני עושה את הדבר הנכון, אני בא, אני יכול לישון, צריך לישון עכשיו, אני אשן. אחרי זה אני אקום, איך אומרים, ילך למקווה, יתפלל שחרית, ויעשה את הקורבן.
זה הנקודה של העניין. אז העקידה פה אצל אברהם היא הרבה יותר עמוקה. וזה... רק הכוונה שלו. כן. הכוונה שלו הייתה... טוב, שיהיה לנו שבת שלום. כל טוב, בשורות טובות.